תוכנית אחת ספציפית, שח"ם. שזה ראשי תיבות של שואפים, חולמים, מצליחים. נכון, ונראה איך הפרויקט הקטן הזה בעצם כתב מחדש את ה-DNA של הארגון כולו. והסיפור הזה הוא באמת מפתיע, כי הוא לא מתחיל בכלל בבעצמי. נכון, ממש לא. המקורות מראים שהתוכנית פותחה במקור על ידי הג'וינט, והיא יועדה לילדים מהקהילה האתיופית. היא הייתה קיימת ועבדה. כן, ואז ב-2003 מגיעה נקודת המפנה. ארגון בעצמי, שאז עוד קראו לו העמותה ליזמות בין-תחומית. שם אחר לגמרי. לגמרי. הם לוקחים על עצמם את הפעלת התוכנית. בעצם מאמצים אותה. אוקיי, אז הם לוקחים תוכנית קיימת. מה הייתה פה כאילו טביעת האצבע שלהם? מה השינוי הגדול שהם הכניסו? זאת בדיוק שאלת המפתח. הם לא רק תפעילו אותה, הם הזריקו לתוכה רעיון ליבה חדש. אוקיי. והרעיון הזה הפך למנוע שלה. המושג שחוזר כל הזמן במסמכים הוא פיתוח תפיסת עתיד שאפתנית. תפיסת עתיד שאפתנית זה נשמע לי מצוין בתור כותרת, אבל זה גם קצת מעורפל, לא? נכון. איך מתרגמים סיסמה כזאת לפעולה בשטח, עם ילדים? וזה מה שיפה פה. זה לא היה רק להשיג